קודם כל, בוקר טוב, תודה רבה. אני גבי דבח, אני סולושן ארכיטקט ברדת. אהלן, שון פז, סיניור סולושן ארכיטקט ברדת ישראל קפס. בעצם היום אנחנו הולכים להראות איזשהו דמו שמתבסס על שני הדמויים הקודמים. בדמו של ולרה ושל בטל ראינו בעצם את כל נושא האפליקיישן לייף סייקל. בדמו של... אני קרוב מדי אליך. כן, בסדר, נתרחק. בדמו של אנואל ושל אורן ראינו את כל מה שקשור לקלאסטר לייף סייקל. עכשיו בעצם נראה איך אנחנו משלבים את שני הדברים האלה ומוסיפים לתוך זה את כל תצורת האדג'. הולך להיות מעניין. אז למעשה, איזה רכיבים אנחנו הולכים לעבוד איתם היום? יש לנו קלאסטר אופן שיפט רגיל עם שלושה נודים, די פשוט. יש לנו גיט ריפוזיטורי, במקרה שלנו גיטאב. יש לנו רסברי פאי, שבעצם הוא מדמה לנו רכיב אג'י. וגם נדבר על מה קורה שאנחנו עובדים עם אג' בדיסקונקטד. למעשה מה שנראה היום זה בעצם איך אנחנו באמצעות שימוש ב-ACM, יכולים להפיץ את האפליקציה שלנו לרכיב האדג', במקרה שלנו הרסברי פאי, ולהגיע למצב שהאפליקציה הזאת עובדת בצורה סטייטלס לחלוטין, ויכולה להיות מנותקת מהקלאסטר הראשי שלנו, ולעבוד בנפרד. כמו שמני הזכיר מקודם, ראינו את זה, אנחנו יכולים לראות את זה בעולמות הרחפנים והרכבים האוטונומיים, שרוב הזמן הם בעצם ינוהלו מחוץ לדאטה סנטר, אנחנו נוכל לתת להם את האפשרות לעבוד בצורה אוטונומית ולקבל את ההחלטות, ובסוף היום או בסוף המשימה לחזור בחזרה לבסיס, להתחבר לדאטה סנטר, לקלוט נתונים, לפרוק נתונים ולהמשיך הלאה. משהו קטן להוסיף לפני כן, בוא נחזור אחד אחורה. אחד אחורה? יש? סבבה. משהו קטן להוסיף לפני כן, לפני שנצלול לטכנולוגיה. בסדר, הדבר הקטן הזה, כמו שאתם רואים, על הדבר הזה בבית שלי רץ קוברנטיס, בסדר? טיפה אני אספר בעצם איך אני אחבר אותנו לתהליך ובעצם מה אנחנו הולכים להציג. על הרסברי פאי בבית שלי רץ בעצם פדורה IoT, שזו מערכת הפעלה שמותאמת לעולמות ה-IoT, בסדר? פרויקט אפסטרים. ובעצם מעליו רץ פרויקט שנקרא מייקרושיפט. לא יודע מי מכם יצא לו לשמוע על מייקרושיפט, אבל המייקרושיפט זה פרויקט שהוא בהתהוות. רדת משקיעה בו המון יחסית, ובעצם אנחנו רואים אותו כאיזושהי שכבת קוברנטיס נורא נורא קטנה, שתוכל בעצם להיות מנוהלת תחת ACM. אז נקרא לזה, בשני הדמויים הקודמים ראיתם את המנג'מנט של ACM, וכל האפגריידס, ואיך הוא שולט בלייף סייקל השלם של אופן שיפט, אז אנחנו אפילו מרחיבים את זה יותר, בסדר, אמרנו ניקח את זה לקצה, כמו שאומרים, נרחיב את זה יותר, ונראה בעצם איך אנחנו שולטים בכל הדבר הזה דרך ACM, כי בסוף מן הסתם לא יהיה... כשהקפצנו בין שני קלאסטרים, יש שני קלאסטרים. אבל אם זה רחפן או מכונית אוטונומית, יהיו לי אלפים ועשרות אלפים כאלה. בסדר, איך אני שולט בכל הלייף סייקל של מערכות הפעלה, בשדרוגים של הדבר הזה, בהבטחה, דברים שמסתבכים בצורה מאוד מאוד משמעותית. אז יאללה, בואו נעבור לדמו. אז בואו נקווה שהטכנולוגיה תהיה איתנו. יש. טוב. אז אנחנו בחרנו להציג לכם סרטון ולהסביר אותו. בסדר, אני מקווה שזה בסדר. סמכו עליי מי שרוצה, אחרי זה אני לוקח אותו אחרי זה באופליין, ואני מראה לו את זה עובד אצלי בבית. אז בגדול, כמו שאתם רואים, יש לנו פה בעצם את ACM. בסדר, ACM מכיל בתוכו, כמו שאמרנו לצורך העניין, כל הנושא של overview. אנחנו תכף נראה בעצם איך אנחנו יכולים לראות את הקלאסטרים שיש לנו. ובעצם תחת המסך של ה-overview אני רואה את שני הקלאסטרים המנוהלים שלי. תכף אנחנו נרד יותר לפרטים ונראה מה בכל אחד, אבל אני רואה בעצם שיש לי שני קלאסטרים, אני רואה ששניהם קוברנטיס טייפ אחד, נכון? שניהם אופן שיפט בסוף, אחד מייקרושיפט, אחד אופן שיפט, ואני רואה כל מיני סטטיסטיקות, זאת אומרת כמה violations, כמו שראו לכם הדמויים הקודמים, מה מצב הפודים שלי, וכמובן מה מצב הנודים. עכשיו משהו חשוב, חשוב לי שתראו, הנוד הראשון ברשימה הוא בעצם הרסברי פאי שלי. אני לא יודע כמה אפשר לראות, אבל הוא מריץ פדורה IoT, והוא מבוסס על ARM architecture, שאלה דברים שנורא רלוונטיים לעולמות ה-Edge, בעיקר בגלל consumption של electricity, וכמובן שלושת הנודים האחרים מבוססים על AMD64, ויש שם Red Hat Core. זאת אומרת, זה ממש OpenShift Cluster, שעליו יושב ACM. אז שני הקלאסטרים, כמובן, הראשון זה ה-Local Cluster, הקלאסטר ACM שמנהל, והקלאסטר השני... זה הקלאסטר מייקרושיפט. כמו שאתם רואים, גם תייגתי אותו, נתתי לו לייבל של מייקרושיפט. אתם תכף תראו למה זה רלוונטי.
ובעצם אני עובר לטרמינל, בסדר, פה אני מחובר לרסברי פאי שלי, ובעצם כשאני אעשה OC get nodes, אתם תראו לצורך העניין שיש לי רק node אחד, שהוא בעצם בגרסת קוברנטיס 1.21, והוא מייצג לצורך העניין את הקלאסטר שלי. הדבר הבא שנעשה זה בעצם נעשה watch ל-OC get pods, כדי שנראה שברגע שאני פורס את האפליקציה לרסברי פאי, האפליקציה פשוט מופיעה בטרמינל, בסדר? טוב, אז הדבר הבא שנעשה, טאב של אפליקיישנס, ראיתם אותו לפני כן בדמו של ולרה ובטל, הדמו המצוין שלהם, ובעצם יש לנו כאן שתי אופציות, בסדר? האופציה הראשונה היא בעצם ליצור סאבסקריפשן של ACM, שאומר אני רוצה להשתמש באנג'ן של ACM לכל עולמות הגיטופס, כמו כן, כמו שנאמר פה גם בדמו של נואל ואורן, ישנה גם אינטגרציה עם ארגו CD, שכרגע אני בחרתי לא להשתמש בה. ואם אני מסתכל רגע על הגיט רפוזיטורי ובעצם על מה שיושב לי בפנים, יש לי קובץ קוסטומיזיישן, שזה הקובץ שלצורך העניין עושה דקלריישן למה אני רוצה לפרוס עם גיטופס, ויש לי את הדפלוימנט עצמו, בסדר, אפליקציה נורא פשוטה, דפלוימנט, סרוויס, ראוט, דברים נורא פשוטים שאני בסוף אפרוס על הרסברי פאי ואנסה להתחבר מרחוק ונראה שהאפליקציה בעצם נפרסת כמו שצריך. אז בואו ניצור את האפליקציה. אז בעצם אנחנו רוצים סאבסקריפשן, ונפתח לי פה איזה וויזארד תחת הסאבסקריפשן, שבעצם אומר לי, או מתשאל אותי יותר נכון בדברים שאני צריך להכניס כדי לפרוס את האפליקציה בצורה גיטופסית. אז דבר ראשון, אני בוחר את הניימספייס, ונותן איזשהו שם לאפליקציה שלי. בסדר, ברגע שנתתי שם לאפליקציה, בחרתי להיות מקורי, נתתי לשם, את השם של הניימספייס עצמו, והדבר הבא שאני אעשה זה בעצם לבחור את הגיט רפוזיטורי עצמו. בסדר, זאת אומרת, ממש לתת את ה-URL, מה ש-ACM עושה, הולך לגיט רפוזיטורי, שולף את הברנד, שולף את הפאץ, את כל מה שצריך, ובעצם מאפשר לי לצורך העניין לפרוס את האפליקציה. כמו שאתם רואים, הברנד, מה שנמצא ב-ACM, זה מה שהוא שלף בעצם מתוך הגיט. והדבר האחרון והכי חשוב, אני נותן לו לייבל. בסדר? לצורך העניין, ACM יכול לנהל אלפי קלאסטרים. הגיוני מאוד שאני אשים תחת, את כולם תחת אותה קבוצה מסוימת, או אחלק אותם לקבוצות, כדי שיהיה לי יכולת לפרוס אפליקציות לקבוצות מסוימות. גם כאן ראיתם, נתתי את אותו לייבל שתייגתי, Type Microshift, ACM מבין לצורך העניין שהוא צריך ללכת ולפרוס את האפליקציה בעצם על הרסברי פאי שלי. אז אתם רואים שקיבלנו את הטופולוגיה, בדיוק כמו שקיבלנו בדמוים האחרים, וכבר נוצר לנו פוד וראוט. גם סרוויס נוצר, אבל זה לא כזה רלוונטי. אני רוצה להתחבר מרחוק, אז לצורך העניין יש לי את הפוד, הוא כבר בראנינג, הופיע לי בעצם הראוט, כמו שאתם רואים. הדבר הבא שנעשה זה בעצם נעשה OC get routes, אנחנו ניקח את הראוט הזה, נשים בדפדפן, ונראה שהדבר הזה באמת באמת מנגן. כן, צריך להקליד את זה, אתם יודעים. אז בעצם אנחנו עכשיו נכנסים לאפליקציה שרצה, סתם איזו אפליקציה שכתבנו בבוטסטראפ, וקצה נחמדה כזאת, כן, סתם לעשות איזה walkthrough על מה שעשינו פה. אז בעצם אתם רואים שיש לנו את האפליקציה, היא פחות או יותר מדברת על כל עולמות איך עושים deployment, איך עושים control בעצם ל-life cycle של מערכות הפעלה ב-ACM, ונראה לי נעבור ל-takeaways, קדימה. מצוין, תודה רבה שון. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, ואני אמשיך את מגמת הסטטיסטיקה של מני, עד 2025, 75% מהדאטה צפוי להיות מופק מחוץ לדאטה סנטר שלנו. כשאנחנו מסתכלים על זה ואנחנו מבינים שבעצם כל תפיסת האדג' נמצאת כרגע בשלבים המוקדמים של האימוץ שלה, אנחנו מבינים שהארגונים שלנו חייבים להתאים את עצמם וחייבים לגבש אסטרטגיית יציאה לאדג' ואיך למעשה אנחנו מנהלים את האופרציה הזאת. בדמו שהראינו עכשיו בעצם הדגמנו איך ניתן לעשות ניהול שלם של כלל האדג'ים שלנו ולמשוך את זה קדימה. אז הראייה היא בעצם באמת שכל רכיבי האדג' לא משנה מה הם, אם הם רובוטים, רחפנים, קליניקות מרוחקות או בנקאות שיוצאת החוצה אל מחוץ לדאטה סנטר המרכזי, כל אלה מבחינתנו הם פליט, בסדר? הם זה בעצם ציים של דווייסים שאנחנו צריכים לדעת לנהל אותם, את הלייף סייקל שלהם מבחינה אבטחתית, לפרוס פוליסות ו-ACM לצורך העניין הוא הכלי בשביל זה. כמו שאתם רואים, עשינו פה איזה walkthrough מהענן המרכזי לסינגל נוד קלאסטר, ואחרי זה ל-edge device הכי הכי קטן, בסדר? אז use case נורא רלוונטי זה עולמות ה-MLOps וראייה ממוחשבת בעצם בעולמות ה-edge. אלו דברים שאנחנו משקיעים בהם המון המון בתוך רדת. ושמח שנהנה, אני מקווה שנהנתם, אני שמח אם נהנתם מהדמו, אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. תהנו.